המהפכה הפמיניסטית צריכה, המהפכה הפמיניסטית צריכה, המהפכה הפמיניסטית צריכה להנחית מכות נמרצות על ראשו של הקרדינל, לכדי משטח שולחני עליו תוצב בגאון מכונת תפירה. המהפכה הפמיניסטית צריכה, המהפכה הפמיניסטית צריכה, המהפכה הפמיניסטית צריכה, המהפכה הפמיניסטית צריכה להשיג ברומה את דיוקונו של אלוהים ולהטביעו לאלתר בתוך פונדו שוקולד חם. המהפכה הפמיניסטית צריכה, המהפכה הפמיניסטית צריכה להתנחל בעמידת ידיים מול ביתו של ראש הממשלה, פוטות מזדקרות אל על, לחם עבודה, לחם עבודה. המהפכה הפמיניסטית צריכה.